במשנה במסכת אבות, פרק א' משנה ב', שמעון הצדיק היה משיירי כנסת הגדולה. הוא היה אומר, השלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. תורה, אתם יודעים מה זה, לימוד התורה. עבודה, זאת הייתה עבודת בית המקדש, ומי שחרב בית המקדש, זוהי עבודת התפילה. וגמילות חסדים זה לעזור לאנשים, לכל אדם באשר הוא. אומר רבי חיים מוולוז'ין, מה פירוש הדברים האלה? מה כוונת התנא כאן? הכוונה של התנא ללמד שיש יסודות שעליהם העולם עומד. ויש יסודות שעליהם העולם עומד. אתה מסתכל על העולם ברמה גשמית. על מה העולם עומד? עובדים, חורשים, זורים, קוצרים וכדומה. אבל לא. יש משהו גבוה יותר. אלה הם כוחות רוחניים שמיסודות יצירת האדם כאן. על התורה, בחינת דיבור. תורה היא תוצאה של הדיבור של האדם, ודיברת בם. עבודה שהיא הקורבנות, בחינת מחשבה. כל המציאות של קורבנות, הקרבת קורבנות, זה להעלות את המחשבה של האדם לרמות רוחניות גבוהות. תלויה במחשבה של הכהן. וכל עיקר היה צריך לחשוב להעלות נפש הבהמית למעלה. מה הייתה התכלית של הקורבן? מבואר בכל הראשונים במקום. הסתכלו בפנים. אלוקים לא צריך קורבנות. שום אופן, הוא צריך כלום. אלא להעלות את האדם למעלה. אדם שהיו לו חטאים, והוא בא לבית המקדש. הוא בא כמו למרפאה, כמו לבית חולים. כמו יש מרפאת הגוף, יש מרפאת הנפש. זה מה שהוא מסביר כאן. כל עיקר היה צריך להעלות נפש הבהמית למעלה. נפש הבהמית. נפש הבהמית פורשו אותו חלק בנפש האדם שמשתוקק לתאוות, יצרות, רפים, כמו בהמה. אז ביארו רבותינו הראשונים. כשבאנם בא לבית המקדש, חותכים את הבהמה ומוציאים את מה שבפנים. ואז הוא רואה, יש לה לב, גם אני יש לי לב. אני יש לי קיבה, גם לה יש קיבה. מה אני שונה ממנה? מה אני שונה ממנה? אם אני אתנהג כמו הבהמה, אני אביא אחד. והתכלית היא להביא את האדם למחשבה עילאית. ואז קורבן מלשון התקרבות, הנפש שלו מתקרבת חזרה לאלוקים. כלומר, זה נועד לתת לאדם איזה פוש. וכן בזמן הזה עבודת תפילה במקום קורבן, כמו שדרשו רבותינו זיכרונם לברכה במסכת תענית על הפסוק בספר דברים ולעובדו בכל לבבכם, איזו היא עבודה שבא לב, ואומר זו תפילה. כי עניין התפילה היא מסירת נפש לקדוש ברוך הוא כעניין הקורבן. כי כל תיבה שמוציא מפיו הוא חלק מהנפש שלו. חלק מהנפש. עיקר עבודת התפילה צריך להיות בלב ונפש. ולא בגוף בלבד. זה לא התפילה שאתה מוציא מילים מהפה, פה, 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 פה. לא. כמו שכתוב בתהילים, הללי נפשי את השם. לא עלה לי שפתיי או לשוני וכדומה, נפשי. זה החלק. הרי דיבור משמש אמצעי, אבל הוא לא מהווה את המטרה, שהנפש גם היא תתהלל. אם כן, על זה העולם עומד. על מה? על התקרבות לשם. על זה העולם עומד. על מה?
על לימוד התורה. כי לימוד התורה שוב מקרב את האדם לבורא עולם. תורת השם תמימה, מחכימת פתי. פיקודי השם ישרים מסמך לב. אז התורה, לימוד התורה הוא נועד לתת לאדם טעם של החיים. קרבת השם. התפילה נועדה לטהר את האדם, לזכך אותו. ומה עם גמילות חסדים? היא בחינת מעשה בגופו ובממונו. גמילות חסדים זה כבר בגוף. לתת לעני צדקה, לתת לכל אדם עזרה, לתת לכל אחד עידוד, הכל, הכל, זה גמילות חסדים. זאת אומרת, שימו לב טוב, כשתשאלו בן אדם ברחוב, הוא ייתן לכם הרבה דברים על מה העולם עומד. זה יגיד על הכלכלה, זה על הביטחון, זה על ככה, זה על ככה, זה ככה. זאת התפיסה של הרחוב. אבל מה התפיסה האמיתית? מהי דעת תורה? לתורה יש עמדה בכל דבר, רבותיי. אנשים שחושבים שתורה זה רק תפילין וציצית, יש להם טעות. יש מושג שקוראים לו השקפה. איך התורה רואה את המציאות? יש לה לכל דבר את המבט שלה. על חיי הפרט, על אכילה, על שתייה, על מלחמה, על אישה, ודאי ודאי במקרו. אם כן, אנחנו רואים כאן את היסוד. ישר בתחילת פרקי אבות, על מה העולם עומד? על מציאות אחרת לחלוטין. על מציאות של התקרבות האדם לקדוש ברוך הוא. גם בגוף. ולמה זה בגוף? כי האדם בנוי מגוף. ולמה זה גמילות חסדים? מפני שהקדוש ברוך הוא ציווה והלכת בדרכיו. מה הוא גומל חסדים, אף אתה גומל חסדים. אמרתי למישהו, זה ההבדל בין התפיסה לגויים לשל היהודים. היהודים יודעים שארצון השם שאנחנו נעשה כמוהו. כי בצלם אלוקים עשה את האדם. הגויים יצרו את האדם בצלמם. ולכן האלוהים שלהם הוא אגואיסט ותאוותן וכן הלאה וכן הלאה. כל המידות הרעות שנמצאות אצל האדם, הם שמו אותו באלילים שלהם. אם פעם תקראו מיתולוגיה היוונית, תבינו מה אני מדבר. זהו. אצל היהדות זה בדיוק הפוך. אנחנו עושים חסד בגלל שהקדוש ברוך הוא עושה חסד. ורחמיו על כל מעשיו כתוב. פותח את ידיך, משביע לכל חי רצון. אז שוב, החסד שלנו הוא התקרבות שלנו לקדוש ברוך הוא. כי ברגע שאתה עושה מה שהוא עושה, אתה מתחבר אליו. לכן, הדברים כולם הולכים משולבים. גם כאן יש הבדל בין העולם לבינינו. בעולם זה מפוצל. יש בן אדם, הוא אוהב לעשות חסד, אני יודע, עובד סוציאלי, אחות, וכדומה. ופלוני הוא פרופסור לפיזיקה, יש לו מוח, משהו מיוחד וכדומה. ובדרך כלל כל תחום מנותק מחברו, מנותק לחלוטין. תלכו לשאול איזה גאון, איזה פרופסור פיזיקה, מתמטיקה, לא משנה מה. אתה עוזר לאנשים? אמר, לא, אני לא עובד סוציאלי, מה זה קשור אליי? אני עושה מחקרים, אני מלמד סטודנטים, זהו. זה לא קשור. למה? כי העולם נולד בשביל האדם, לא האדם בשביל העולם. כאן הפוך. על שלושה דברים העולם עומד. ולכן אנחנו רואים אצל כל גדולי הדור, אצל כל גדולי ישראל, מי אברהם עד ימינו, שהכל ביחד. הלא ברור ומוסכם על כולם, לא רק עלינו, על כל הפילוסופים בעולם. שמעולם לא היה פילוסוף כמו אברהם. אבי האמונה עד היום הזה. לא היה כזה דבר. ולמרות זאת, איך התורה מראה אותו? עושה חסד. עם מי? עם כל מיני ערבים, מתפלל לסדום, אברהם עושה אוהל, נותן לאנשים אוכל, נכון? זה לא תחום של אינטלקטואל.
התשובה היא, בתורה כן. בתורה כן. כתוב בגמרא, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. זאת אומרת, אדם יגיד, חבל לקיים כל כך הרבה מצוות, אני אלמד תורה כל הזמן. אין לו גם שכר על התורה. כי הקדוש ברוך הוא אמר, תלמד תורה כדי לקיים. ולכן כל גדולי ישראל בעבר ובהווה, רדפו לגמול חסדים. כי זה קיום העולם. על שלושה דברים העולם עומד. הרב שך זיכרונו לברכה לעת זקנותו, היה אומר, אם אין כוח ללבוד, אז צריכים ישר להתחיל לחשוב איך אפשר לעשות טובה ליהודי. איך אפשר לעשות טובה ליהודי? זה החובה של בן אדם בעולמו. למה? כי על הדברים האלה העולם עומד. ולמה? כי זה מקרב את האדם לקדוש ברוך. זה מה שכאן אומר התנא ישר בתחילת המסכת. ומה שחשב כאן דיבור תחילה ואחר כך מחשבה ואחר כך מעשה. תורה זה דיבור ודיברת בם. תפילה זה מחשבה. גמילות חסדים זה מעשה בגוף. למה זה לפי סדר הזה? זה מה ששואל רוח חיים. והוא עונה ככה. להיות שהתורה היא העיקר שבה תלוי שפע חיות כל העולמות. אם חד ושלום היה העולם כולו מקצהו ועד קצהו בטלים מן העולם רגע אחד, היו ממש כל העולמות בטלים וחוזרים לתוהו ובוהו. ועל ידי התורה היא קיומם. בכל דבר בעולם יש עיקר וטפל. נכון. כדי שיהיה לי נוח לשבת במכונית, אני צריך ספסל, ריפוד טוב, חדום. כדי שיהיה לי נוח, צריך להיות גם מזוג אוויר. אבל הכל מודים שהמנוע הוא החלק הכי חשוב. ואם יהיה לי כסף לשפץ את המנוע או לשפץ את המושבים, ברור שאני אעשה את שיפוץ המנוע. כי בסך הכל מכונית שלא נוסעת ויש לה רק ספסלים טובים, היא לא שווה לכלום, לא שווה לכלום. אם כן נחזור, ככה כל דבר שתבדקו אותו יש לו עיקר וטפל. מה העיקר בעולם? קיומו. מה העיקר אצל בן אדם? קיומו. ולכן א' ב' של בן אדם זה נשימה. בלי מים אפשר לשתות קצת ובלי כלום, יכול להתקיים יום יומיים בלי מים. בלי אוכל, אפשר להתקיים אפילו שבוע. מצאו אנשים במפולות, רעידות אדמה, יותר משבוע בלי אוכל, לא תחיו. בלי חמצן, בן אדם לא יכול להיות יותר מדקה וחצי. אחרי שתי דקות מתחיל להיות הרס במוח. המוח לא יכול להתקיים בלי חמצן. מתחיל המוח להרס, מיידית. אם כן, אם בן אדם יצטרך לשאול את עצמו מה יותר חשוב, אוכל או מים? מים או אוויר? כל אחד יגיד אוויר. כי בלי אוויר אני מת. אם כן גם כאן. חשוב מאוד גמילות חסדים. חשובה מאוד התפילה. אבל תכלס על מה העולם עומד? העולם עומד על תורה. כי למה? אישה לא שואל וזאת למה? והתשובה, הוא הסביר אותה בעריכות כאן, בפשר ד' מנפש החיים, למדנו זאת כמה פעמים. שם הוא מסביר בשם הזוהר והתלמוד והמדרשים, קיצור, הרבה הרבה מאות, מאות של מובאות. להסביר שהתורה היא הדלק של העולם. הדלק של העולם. אשר בלי הדלק המכונית לא נוסעת. ואם ענינו סדרי עדיפויות, סדרי עדיפויות, משאל מה יותר חשוב במכונית, הווישרים, המגבים, או הדלק, ברור הדלק, בלי דלק אתה לא נוסע בכלל. אם כן, הלימוד של התורה שאנחנו מוצאים, בכל מילה ומילה שאנחנו אומרים, אנחנו יוצרים אנרגיות אינסופיות, שהאנרגיות האלה,
מניעות את הקוסמוס. אני לא אכנס אתכם לשאלות פילוסופיות מפורסמות, בייחוד מהתחום של האסטרופיזיקה, חדומה. שאלות שמסיקות את אנשי המדע אלפי שנים, כולל בתקופתנו. שום מרום עיניכם. מאיפה יש לכל הכוכבים, ועל פי ההבנה המודרנית היום, מקרו-קוסמוס, יש 200 מיליארד גלקסיות, שכל אחת יש לה 200 מיליארד כוכבים. בקיצור, זה מספר של 18 אפסים. מאיפה יש להם כוח להסתובב כל הזמן? תיקח סביבון, תעשה ככה, פריק. הסביבון יסתובב כמה? 10 שניות, 12, דקה, תלוי כמה אנרגיה הכנסת. כשאתה מסובב, אתה מכניס אנרגיה. וכמידת האנרגיה הוא מסתובב, ואז הוא יעמד. וכן הלאה. תזרוק אבן, כמה היא תעוף? 10, 20, 30 מטר. כמידת אנרגיה שהכנסת. תעיף כדור של רובה, של תותח. כמה יעוף? 100 מטר, 1,000 מטר, 2,000. יש פגזים שיודעים גם לעוף 15 קילומטר. לא. כמידת מה? יש בפנים אבק שריפה, שיוצר בפנים ריאקציה כימית. ולפי הכמות ככה זה אף. בקיצור, כל דבר נגמר. מאיפה הם לוקחים הכוכבים כוח להסתובב? זאת שאלת השאלות שאף אחד מכל אנשי המדע לא מצא לה תשובה עד היום. עד היום. מאיפה זה? אין תשובה. התשובה היא כאן. זה מה שהוא הסביר לנו. הלימוד של התורה. וזה כתוב בפסוק. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא ילמדו תורה כל הזמן, נונסטופ, יומם ולילה, כל השמיים יתפוררו. זה מה שהוא אמר כאן. אם חד ושלום היה עולם כולו מקצהו ועד קצהו, בטלים מן התורה רגע אחד, כאחת, היו ממש כל העולמות בטלים וחוזרים לתוהו ובוהו. ועל ידי התורה היא קיומם. פעם הייתה כאן קבוצה. בערך היו 13 איש. הם באו לראות פעם את הישיבה. יותר נכון, באו לראות מה זה חרדים. הם הגיעו אליי בעשר וחצי בלילה. הקבוצה הזאת נקראת ראשי המשק. זה קבוצה של אנשים שכל אחד יש תחתיו לפחות 5,000 עובדים. וזה ראשי הקונצרנים. הבנתם? והם נפגשים פעם בשבוע, אנשים האלה באיזה מסעדה, לדיון על מצב המשק, מה צריכים לעשות. כל יום חמישי יש להם מפגש. ב-8 באיזה מסעדה. ואז הם הגיעו לכאן. היו צריכים להגיע ב-9, גרוסו ב-10 וחצי. מה אני אראה להם? לקח, תראיתי להם ישיבת כל תורה. ולמרבה התדהמה, הם לא ראו בחיים שלהם ישיבה. ולאחר מכן שהבאתי אותם לכאן לישיבה ב-12 בלילה לשיחת סיכום, אחד שואל את השני, איך לא ידענו שיש כאלה דברים? איפה הם כבר לא היו? כל העולם וכל אני יודע מה. אבל אז השאלה הכי קשה, מה זה גמרא? הם לא ידעו מה זה גמרא בכלל. מה זה הספר הזה שלומדים? כלום, כלום. אחרי שראו, הסתובבו עם התלמידים, ראו מה עושים, אמרו לי, אבל תסביר לי. למה בשעה 11 הם יושבים כאן ולומדים? מה אין להם מה לעשות? יושבים כאן עכשיו בלילה, קוראים מהספר הזה ואין לזה מתווכחים ואומרים. אמרתי להם פשוט מאוד. מישהו צריך לשמור שהעולם לא יתמוטט. אולי מה הפירוש? אמרתי להם, לפי האמונה שלנו, שלא אנחנו המצאנו אותה, אלא קיבלנו אותה מפי השם בהר סיני על ידי משה. שם כתוב שהפדלים, שמניעים את האופניים האלה, הפדלים שמסובבים את הדינמו הזה של העולם, זה התורה. וככל שלומדים תורה יותר, כמו בדינמו, אולי פעם ראיתם את הפנס באופניים, כמה שאתם מסובבים יותר מהר, הוא נותן אור יותר חזק. כמה שלומדים תורה יותר, זה מוריד את האנרגיה מעולם העליון לעולם התחתון. לכן זה הראשון מתוך השלושה.
וידוע מפורסם, רב חיים מוולוז'ין, שהוא כתב את זה, במוצאי יום כיפור שגמרו להתפלל, וכולם ירדו לחדר האוכל לטעום משהו, הוא נשאר ללמוד שעתיים. הוא אמר, יכול להיות שעכשיו כולם הולכים לאכול ואין מי שילמד תורה והעולם מתמוטט. היום הבעיה הזאת כבר לא קיימת, כי יש את ארצות הברית. וכשאנחנו גורים כאן את היום כיפור, הם עוד בצהריים של היום כיפור. יש שם ברוך השם עשרות עשרות תלמידי חכמים ובני תורה שלומדים, מתפללים וכדומה. אבל עד בזמנו, לפני מעלה 200 שנה, זאת הייתה בעיה אקוטית. וככה, זאת אומרת, הוא גם נהג רב חיים, לא רק אמר ולא רק כתב. אלא, אמר רב חיים, יכול להיות שעכשיו כל העולם עומד עליי. עליי. ואם אני אעזוב את המשמרת, הכל יקרוס. אם לא בריתי, יומם ולילה חוקות שמרת לא שמתי. לכן, בשלושת הדברים שעליהם העולם עומד, תורה ועבודה וגמילות חסדים, התורה היא בסדר עדיפות ראשון. למשל, למה הדבר דומה? מגיע פצוע בתאונה לבית חולים. וכל הגוף שלו שריטות, מכות, יורד דם. פתאום רואים הרופא לוקח אותו, מתחיל לחבר אותו מכונת חמצן, מכונת לב, אומר לו, רגע, אתה לא רואה כל הגוף שלו פצעים, יורד דם, תתחיל לשים לו תחבשות. נו, נו. יגיע השלב. בלי התחבושות הוא יכול לחיות, אם אני לא מחבר אותו לחמצן, הוא מת מיד. קודם כל צריך לדאוג שהוא יחיה. אחרי זה נעשה לו כבר את הטיפול החיצוני, ככה גם כאן. הוא אומר, למה בסדר תורה ועבודה וגמילות חסדים? כי התורה זה החמצן של העולם. ולאחר מכן, באה תפילה על התורה ועל העבודה. התפילה היא סוד קיום העולמות. איפה אתה יודע את זה? כתוב בתורה ככה. עד יעלה מן הארץ, למטר השמיים תשתה מים. כתוב בתורה שאלוקים ברא את כל השתלים ביום השלישי. אבל הם לא גדלו. הם עמדו ככה על האדמה, לא גדלו. ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל האדמות, כל הג'ונגלים, כל היערות, והתחילו לצמוח. מתי? ביום השישי. למה? כתוב בתורה שנברא האדם ביום השישי. אומר רש"י, האדם שהכיר וידע שהעולם צריך גשם, והוא התפלל שירד גשם, אז הגשם ישקע. אבל כל זמן שאף אחד לא התפלל, לא ירד גשם. לא ירד גשם, שום דבר לא גדל. רגע, ואלוקים לא יודע שצריך גשם? הרי אלוקים הוא ברא את השתלים ואת העולם ואת הגשם. אמת, הוא יודע. אבל אלוקים ברא את המנגנון שרק מתי שבן אדם מתפלל הוא יקבל. וככה כל מה שבן אדם צריך בעולם הוא צריך להתפלל. אז לכן אחרי תורה באה תפילה שהיא כוח עצום. חזון איש קורא לזה התפילה היא מטה עוז ביד כל אדם. מתאוס פירושו מקל חזק, חזק מאוד בידי אדם. מתאוס בידי אדם. מקל חזק, חזק, בשביל להשיג את מה שהוא צריך. לכן היא מספר 2. ומספר 3 זה גמילות חסדים. מה פוש גמילות חסדים? הוא מסביר כאן בעריכות. גמילות חסדים פירושו לעשות חסד. כי אלוקים ברא את העולם במידת החסד. כמו שכתוב בפסוק, עולם חסד ייבנה. עולם חסד ייבנה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שהוא כביכול יעשה חסד עם כולם. לא כדי שיעשו איתו, הוא לא צריך כלום.
הוא יעשה חסד עם הנבראים, ככה עליו רצונו. הוא אומר לרצון השם מאיתנו, שאנחנו נעזור גם כן לכל העולם. לכל העולם לעשות חסד. לכן חסד זו דרגה גבוהה מאוד מאוד ביהדות. ולא זו בלבד. מי שעושה חסד, השם עושה איתו חסד. כותב בסילת ישרים בפרק י"ט. והנה מי שעושה חסד עם אחרים, השם עושה חסד איתו. ואם הוא עושה עוד יותר חסד, השם יעשה איתו גם כן עוד יותר חסד. והנה החסד הזה שהשם עושה איתו, הוא לא חסד אלא הוא דין. מה הפירוש? אלוקים חייב לעשות לו את זה. וזה למה, מסביר מסילת ישרים? כי כל הנהגת הקדוש ברוך הוא עם האדם זה מידה כנגד מידה. ובמידה שאדם מודד, בה מודדים לו. אם כן, אם האדם נותן חסד לזולת, אלוקים חייב לעשות איתו גם חסד. יוצא איפה? מי שרוצה שאלוקים יעשה איתו חסד, ומי לא רוצה, ומי לא צריך, העצה הבדוקה, תעשה חסד עם אחרים. תעשה חסד עם אחרים. ואם אתה תעשה חסד עם אחרים, גם הקדוש ברוך הוא יעשה איתך חסד. בעתיה, גם הוא יעשה איתך חסד. אם כן, על הדברים האלה העולם עומד. השפעת החסד של הקדוש ברוך הוא לעולם, היא באה על ידי מעשי האדם. גומל חסדים טובים. גומל פירושו, הקדוש ברוך הוא גומל לכל אחד חסדים טובים. אבל באיזה אופן? באופן שהוא גם כן גומל חסד. לכן אברהם אבינו, המידה שלו זה חסד. התורה תיארה אותו כעוזר לכל אחד. וככה תמיד ראינו את כל אבותינו בכל הדורות כולם, שהיו בנויים על ערבות הדדית, על עזרה של כל אחד לאחד. וזה לא עזרה אינטרסנטית. יש עזרה אינטרסנטית, פרשו אני אעזור לך היום כדי שאתה תעזור לי מחר. זה לא חסד. זה אינטרס. יש מושג נקרא קואופרטיב. כלומר, אנחנו שותפים בדבר, פעם אני עוזר לך, פעם אתה עוזר לי. חסד זה מציאות אחרת. אני לא עוזר לך כדי שאתה תעזור לי מחר או בעוד שנתיים, אלא אני עוזר לך כי זה רצון השם. ואני עוזר לך כדי למלא את רצונו. זאת איפה נתינה אבסולוטית. זאת לא נתינה שמחכה לתשועה. זאת ההסתגלות שאנחנו צריכים להסתגל. זאת המסגרת שנחוצה לבן אדם בכל פורמות, פורמט שהוא, רבותיי. ואדם שמתרגל לתת חסד, חיי הבית שלו, חיי הזוגיות שלו שונים לגמרי. ברוב הבתים, ועל זה רוב הסכסוכים, שבן אדם עוזר לבן או לבת הזוג, הוא מחכה ליחס מקביל. ואני עשיתי את זה, ואת לא עשית את זה, ואתה עשית את זה, זאת מערכת של התחשבנות. כי זה לא נקרא אהבת חסד, זה נקרא קואופרטיב, יד רוחצת יד, מה שאומרים. בן אדם שהוא עושה חסד כרצון השם, הוא בכלל לא מתחשב עם השני גם החזיר לו יחס דומה או לא. כי הוא לא עושה את זה כדי לתגמל את השני או לרכוש איתו מערכת יחסים טובה. הוא עושה את זה כי זה רצון השם. ועצם עשיית רצון השם נותנת לעושה את הענה. הפידבק לא בא מהזולת, הוא בא מהקדוש ברוך הוא. ולכן אנחנו אומרים בסוף 18, כי באור פניך נתת לנו תורת חיים ואהבת חסד. זאת מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן רק לנו, לעם ישראל. אין אצל גויים מושג אהבת חסד, לא קיים. קיימת פילנטרופיה.
אז אדם תורם שכתבו את השם שלו על הקיר וכיוצא בדבר. לא. אור פניך נתת לנו תורת חיים ואהבת חסד. אהבת חסד בראשו אהבה של עצם המעשה. ואז גם הבית נראה אחרת, גם החברה נראית אחרת, הכל, הכל משתנה לגמרי. הכל משתנה. זה אותו כוח שלישי שעליו העולם עומד.